אדם עשיר ומחושב והאמין שהוא שולט בהכל בחייו הקרים והצפויים תמיד. עד שטלפון שנשכח מצלצל, ומביא עמו קול של ילדה שקוראת לו אבא. הילדה חושפת סוד מעבר שהוא מעולם לא סיפר לאיש בכל חייו. אם סיפור הגבורה והאהבה המופלא הזה נגע בכם, יירשמו לערוץ. ספרו לנו בתגובות מאיזו עיר אתם צופים בנו, אנחנו מאוד רוצים לדעת. ואם תרצו לראות עוד סיפורים כאלה, אל תשכחו לעשות לייק ולשתף עם מישהו מיוחד. הלילה ירד על תל אביב כפי שירד תמיד, ללא חיפזון, צובע את זכוכיות המראה של המגדלים בהשתקפויות כתומות שהפכו במהרה לנקודות של אור מלאכותי. ממרומי משרדו בסדרות רוטשילד, איתן בן ארי התבונן בעיר מבלי באמת לראות אותה. הנוף הזה היה חלק מהשגרה שלו כל כך הרבה זמן, עד שהפך רק לרקע, כמו פסקול רחוק של התנועה למטה או הזמזום החרישי של המזגן. בגיל 53, איתן בנה אימפריה. חברת הייעוץ הפיננסי שלו הייתה שם דבר בשוק, השקעותיו היו סלע איתן והמוניטין שלו ללא רבב. הכל בחייו התנהל לפי תבנית קפדנית. הוא התעורר ב5:30 בבוקר, התאמן במשך שעה, אכל את אותה ארוחת בוקר והגיע למשרד לפני 7. הפגישות שלו היו מתוזמנות, החלטותיו התבססו על נתונים קשיחים ומערכות היחסים האישיות שלו היו כמעט לא קיימות. לא שזה הפריע לו. להפך. איתן תמיד האמין שהבדידות היא המחיר של המצוינות. בזמן שאחרים בזבזו זמן על דרמות משפחתיות, גירושים יקרים וילדים בעייתיים, הוא השקיע בקריירה שלו, ביציבותו, בשלוותו. הוא מעולם לא התחתן, מעולם לא היו לו ילדים, מעולם לא כשורשים רגשיים עמוקים. הוא היה אדם חופשי, אדון מוחלט לזמנו ולגורלו. באותו ערב יום חמישי, איתן תכנן לעבור על הדוחות הרבעוניים האחרונים לפני שילך הביתה. הדירה שלו שכנה במרחק כמה רחובות משם, חלל מינימליסטי ופונקציונלי ששיקף בצורה מושלמת את מי שהיה. הכל היה במקומו הנכון, שום דבר לא היה מיותר. הוא אהב את זה כך. הוא אהב את השקט, את הסדר, את הצפיות. ואז הטלפון צלצל. לא הטלפון הנייד העסקי שהיה תמיד בהישג יד, גם לא הקווי של השולחן שקיבל שיחות שסוננו על ידי המזכירה. זה היה מכשיר אחר, דגם ישן עם חוט, שמור במגירה צדדית שהוא פתח לעתים רחוקות. איתן הביט בחפץ כאילו היה פולש. הטלפון הזה היה שם שנים, מחובר לקו שהחזיק פעיל רק מסיבות ביורוקרטיות, אבל איש לא השתמש בו. אפילו הוא עצמו לא זכר את המספר. הצלצול נמשך, צורם ומיושן באותה סביבה מודרנית. לרגע, איתן חשב להתעלם. כנראה טעות במספר, אולי מערכת מרקטינג אוטומטית שמצא את המספר האבוד באיזה מאגר נתונים ישן. אבל מה שהוא גרם לא לענות. אולי הסקרנות, אולי חוסר הנוחות לשמוע את הצליל הזר הזה. הוא הרים את השפופרת, הצמיד אותה לאזנו ואמר רק הלא יבש. וענייני. מהצד השני של הקו הייתה שתיקה. אחר כך, קול. ילדותי, רועד, אבל יציב באופן שתפס אותו לא מוכן. הלו. אניטה. המשפט נאמר בתחושת הקלה, כאילו השיחה זו נוסתה פעמים רבות לפני כן ללא הצלחה. איתן קיבץ את מצחו. מי זה? שאל, שומר על טון מקצועי. זו אני, נועה, הילדה דיברה לאט, כאילו הוא אמור לדעת מי. ניסיתי להתקשר קודם, אבל אף פעם לא הצלחתי. הפעם זה עבד. איתן הרגיש דקירה של עצבנות. בטח מתיחה, איזו בדיחה בטעם רע. אני חושב שהגעת למספר הלא נכון, ילדה. אני לא מכיר שום נועה. אבל אתה איתן, נכון? הכל נשמע נחוש עוד יותר. איתן בן ארי, מסדרות רוטשילד? הוא היסס. איך לילדה הזו יש את המידע הזה? מי נתן לך את המספר הזה? אמא שלי נתנה לי, הילדה ענתה בפשטות. היא השאירה אותו כתוב. היא אמרה שאם יום אחד אצטרך מאוד, אתה תעזור לי. איתן הרגיש את הרצפה רועדת מעט תחת רגליו. זה לא הגיוני.
אין לו ילדים, מעולם לא היו לו מערכות יחסים רציניות מספיק כדי ליצור סיטואציה כזו. תקשיבי, אני לא יודע מי זו אמא שלך, אבל את טועה. אני לא יכול לעזור לך כי אני לא מכיר אותך. תבקשי ממנה להתקשר בעצמה ולהבהיר את זה. הסתרה שתיקה בצד השני. כשמהילדה חזרה לדבר, קולה היה נמוך יותר, אך טעון בעצב שחדר דרך הקו כמו לב מושחז. היא לא יכולה להתקשר. היא כבר לא כאן. איתן עצם את עיניו. זה הפך למסובך מדי. הוא היה צריך לסיים את השיחה, לחזור לעבודה, למחוק את חוסר הנוחות הזה. אני מצטער על המצב שלך, אבל אני לא האדם הנכון לעזור לך. חופשי מבוגר שאחראי עלייך, קרוב משפחה, מישהו מבית הספר. אין אף אחד, הילדה התעקשה, ולראשונה הוא שמע את הדחיפות האמיתית מאחורי המילים. בגלל זה התקשרתי. אתה האדם היחיד שהיא רשמה. אני נמצאת במקום שלא טוב בו. אני צריכה לצאת מכאן. לפני שאיתן הספיק לענות, הילדה אמרה משהו שגרם לא לקפול לחלוטין. היא אמרה שאתה אוהב קפה בלי סוכר, ושאתה תמיד קורא את העיתון מהסוף להתחלה. היא אמרה שיש לך צלקת קטנה בפרק כף היד השמאלית, מהזמן שניסית לתקן שעון לבד כשהיית ילד. השתיקה שבאה בעקבות זאת הייתה סמיכה וכבדה. איתן הוריד את עיניו אינסטינקטיבית לפרק כף ידו, שם הסימן המטושטש של כוויה ישנה עדיין נראה תחת אור המנורה. זה לא היה מידע ציבורי. זה לא היה כתוב בשום מקום. איש לא ידע על כך, מלבד הוא עצמו ואולי כמה אנשים בודדים מעברו הרחוק. איך את יודעת את זה? קולו יצא מחוספס יותר משתכנן. היא כתבה, הילדה חזרה על דבריה. יש כאן דף. היא כתבה כל מה שהייתי צריכה לדעת עלייך. מי זו אמא שלך? איתן התעקש, מרגיש את ליבו מאיץ בניגוד לרצונו. אבל לפני שהתשובה הגיעה, השיחה נותקה. האות נעלם פתאום, משאיר רק את השקט העמום של המשרד. איתן עמד ללא תנועה, אוחז בטלפון הדומם, מנסה להקל את מה שקרה זה עתה. הוא הביט במכשיר כאילו הוא יכול לספק הסבר כלשהו, אך לא היה שם דבר מלבד פלסטיק שחוק וכפתורים דהויים. הוא הניח את השפופרת לאט, החזיר את המכשיר למגירה וניסה לחזור לדוח הפתוח על מסך המחשב. אך המילים כבר לא נשאו משמעות. המספרים נראו מעורבבים. הריכוז שתמיד היה בעל בריתו הגדול ביותר התדע. הוא קם, ניגש לחלון והביט בעיר למטה. האורות היבהבו, המכוניות נעו בטורים אינסופיים, החיים המשיכו בקצבם התזזיתי והאדיש. אך בתוכו משהו השתנה. משהו קטן, כמעט בלתי מורגש, אך נוכח ללא ספק. הקול הזה, המידע הזה, הביטחון המוזר בדיבורה של הילדה. איתן העביר יד על פניו, מנסה לארגן את מחשבותיו. זה לא יכול להיות נכון. זה לא הגיוני. תמיד הייתה לו שליטה מוחלטת על חייו, הוא תמיד ידע בדיוק לאן הוא פוסע. הוא מעולם לא השאיר קצוות פתוחים, מעולם לא יצר סיטואציות שעלולות לחזור לרדוף אותו. אבל אז למה חוסר השקט הגובר הזה? למה התחושה המציקה שמשהו בסיסי נשכח, נקבר תחת שכבות של רציונליות ומרחק רגשי? הוא חזר לשולחן, לקח את הנייד שלו והיסס. את מי הוא יכול לחפש? איזו שאלה הוא יכול לשאול מבלי להישמע מגוחך לחלוטין? הוא הכניס את המכשיר לכיסו והחליט ללכת הביתה. אולי אחרי שנת לילה, כל זה ייראה פחות מטריד. אולי בבוקר הוא יצליח לראות את המצב בבהירות רבה יותר. אך בעודו חוצה את המסדרון השקט לעבר המעלית, איתן ידע שלא יצליח לישון. הוא ידע שהקול הזה יהדהד בראשו כל הלילה, מעלה זיכרונות שהוא נעל בשבעה מנעולים. קפה בלי סוכר. עיתון מהסוף להתחלה. הצלקת בפרק כף היד. פרטים חסרי חשיבות לכל אדם אחר, אך יחד הם יצרו דיוקן אינטימי, צילום של הרגלים שרק מישהו קרוב מאוד יכול היה לקלוט. ופתאום, דרך עשורים של שריון רגשי, שמחד עלה במוחו. שם שהוא לא הגה כבר יותר מ10 שנים. שם שקשור לתקופה קצרה,
אינטנסיבית ונשכחת במחבבן בחייו. איילה. איתן עצר באמצע המסדרון, נשימתו נעתקה בחזהו. זה לא ייתכן. איילה יצאה מחייו מבלי להשאיר עקבות, בלי דרישות, בלי הבטחות. זה היה רק מפגש חולף, חריגה מהתבנית הנוקשה שתמיד שמר עליה. כמה שבועות, אולי חודשיים לכל היותר, לפני שהחליט שזה הופך לי מסוכן, שהוא מתחיל להרגיש דברים שלא רצה להרגיש. הוא חתך את הקשר בצורה נקייה, ישירה, ללא הסברים ממושכים. והיא קיבלה את זה. או לפחות כך הוא האמין. אבל מה אם זה לא היה כך? מה אם היה משהו שהוא לא ידע, משהו שהיא מעולם לא סיפרה? איתן נכנס למעלית ולחץ על כפתור קומת הקרקע בכוח רב מהנדרש. הירידה נראתה כנצח, כל קומה הייתה מדרגה נוספת בסולם הספקות שנבנה במוחו. כשהגיע לחניון ונכנס למכונית, הוא לא הניע את המנוע מיד. הוא ישב שם, בשקט של הרכב, ידיו אוחזות בחוזקה בהגה. כמה זמן הילדה הזו ניסתה להתקשר? כמה פעמים חייגה למספר הישן ההוא מבלי לקבל תשובה? ולמה דווקא עכשיו, באותו ערב יום חמישי רגיל, היא שיחה סוף סוף ושלמה? הוא לקח את הנייד, פתח את הדפדפן והקליד כמה מילות מפתח. מוסדות רווחה לילדים. ילדים ללא משפחה. תל אביב. הרשימה שהופיעה הייתה ארוכה מדי, מפוזרת מדי. זה בלתי אפשרי לגלות מאיפה הילדה התקשרה רק עם המידע. המעורפל הזה. אבל איתן בן ארי לא בנה אימפריה על ידי ויתור מול בעיות מורכבות. אם היה דבר אחד שידע לעשות, זה לחקור, לאסוף נתונים, למצוא תבניות היכן שאחרים ראו רק כאוס. הוא שמר את הנייד, הניע את המכונית ויצא מהחניון. בעודו נוהג ברחובותיה המוארים של תל אביב, ודאות החלה להתגבש בתוכו. הוא עומד לגלות מי הילדה הזו. הוא יבין מאיפה היא השיגה את המידע הזה. והוא יסיים את העניין הזה באופן סופי, כדי שיוכל לחזור לחייו המאורגנים, הצפויים והבטוחים. או לפחות זה מה שניסה לשכנע את עצמו בזמן שקולה של נועה המשיך להדהד בראשו, טעון בתקווה שהוא לא יכול היה פשוט להתעלם ממנה. אתה האדם היחיד שהיא רשמה. איתן לחץ על ההגה חזק יותר והאיץ, כאילו יכול היה להשאיר את המשפט הזה מאחוריו. אך הוא ליווה אותו עד הבית, חצה את דלת הדירה השקטה ונשאר שם, תלוי באוויר, בזמן שהביט בעיר מחלון מקלטו המינימליסטי. ולראשונה מזה שנים רבות, איתן בן ארי הרגיש משהו שלא יכול היה לתת לו שם, משהו בין פחד לסקרנות, בין התנגדות לצורך. משהו שנראה באופן מסוכן כמו תחילתו של שינוי שהוא לא ביקש, אך אולי כבר לא יוכל למנוע. הבוקר הגיע מבלי שאיתן באמת ישן. הוא בילה את הלילה בין רגעי נמנום טרופים לשעות ארוכות של בייה בתקרה, מנסה לחבר את חלקי הפאזל שלא נראה הגיוני. 5:30, כשהשעון המעורר צלצל, הוא כבר היה ער, יושב על קצה המיטה ומביט בידיו. הוא ויתר על המכון לראשונה מזה שנים. הוא שתה את הקפה מבלי לשים לב לתם והגיע למשרד מוקדם מהרגיל. המזכירה, שהייתה רגילה לדייקנות שלו, הופתעה לראות אותו מגיע לפני 6 בבוקר, אך לא אמרה דבר. איתן נעל את עצמו בחדר וניגש ישר לעניין. הוא פתח את הלפטופ והחל במחקר. לא בצורה אקראית, אלא בשיטתיות, כפי שעשה בכל ניתוח השקעות. הוא היה זקוק לנתונים, לתבניות, הוא היה צריך להבין איפה הילדה הזו יכולה להיות. הוא התחיל במיפוי מוסדות הרווחה לילדים בתל אביב והמרכז. הרשימה הייתה נרחבת יותר ממה שדמיין. עשרות מקומות פזורים ברחבי העיר, כל אחד עם מאפייניו, ההיסטוריה שלו והרישומים הציבוריים. איתן יצר גיליון נתונים, ארגן לפי אזורים, הצליב מידע על תפוסה, זמן פעילות ומוניטין. בזמן שעבד, מוחו לא הפסיק לחזור לשיחה. קולה של נועה היה ברור מדי מכדי להישכח. היה משהו בילדה הזו שהפריע לו עמוקות, שילוב מוזר של שבירות ונחישות שהוא לא יכול היה פשוט לבטל. בסביבות השעה 8 בבוקר, המזכירה נכנסה עם מגש קפה. היא הביטה במסך המלא בלשוניות פתוחות, בניירות המפוזרים על השולחן,
וחיבצה קלות את מצחה. פרויקט חדש, מר בן-ארי? איתן סגר את הלפטופ אינסטינקטיבית, כאילו נתפס עושה משהו אסור. רק מחקר אישי. לא קשור לחברה. האישה הנהנה הניחה את הקפה ויצאה בשקט. אך איתן הבחין במבט הסקרני שלה. הוא מעולם לא עסק בעניינים אישיים בשעות העבודה. למעשה, הוא מעולם לא עסק בעניינים אישיים. נקודה. הוא שתה את הקפה בלגימות מהירות וחזר למסך. הוא היה זקוק לגישה אחרת. מידע ציבורי לא יספיק. הוא לקח את הנייד והתקשר ליוני לוי, עורך דין שסיפק שירותים לחברה שלו שנים. יוני היה דיסקרטי, יעיל ולא שאל שאלות מיותרות. יוני, אני צריך שתעזור לי בעניין רגיש, אמר איתן ברגע שהשני ענה. דבר, איתן. אני לרשותך. אני צריך לאתר ילדה שייתכן שנמצאת במוסד רווחה כלשהו כאן באזור המרכז. קוראים לה נועה. אין לי שם משפחה, אין לי גיל מדויק, אבל התקשרה אליי אתמול בלילה למספר ישן שכמעט איש לא מכיר. הייתה שתיקה מהצד השני. מבין. ומה הקשר שלה אלייך? איתן ניסס. איך מסבירים משהו שהוא עצמו לא מבין? ייתכן שאין קשר. אבל אני חייב לבדוק. היא ציינה פרטים שרק מישהו קרוב מאוד אליי היה יודע. יכול להיות שיש קשר לעבר שלי שאני לא מודע לו. יוני לא שאל יותר. איתן ידע שעורך הדין מאבד את ההשלכות המשפטיות של הסיטואציה. אצטרך עוד פרטים. כל דבר שהיא הזכירה בשיחה. שעה, מבטא, רעשי רקע. הכל יכול לעזור. איתן עצם את עיניו, מנסה לשחזר את השיחה. קולה של נועה היה ברור, ללא מבטא אזורי מובהק. היה שקט ברקע, סוג של שקט מוסדי, ללא הרעשים הכאוטיים של בית מלא באנשים. והיה עוד משהו שקלט מבלי לשים לב במודע. חכה. היא אמרה שהיא נמצאת במקום שלא טוב בו. והשיחה נותקה פתאום, כאילו הופסקה בכוח. יכול להיות שיש לה גישה מוגבלת לטלפון. אתחיל במוסדות עם היסטוריה של חריגות או תלונות. זה ייקח כמה ימים, אבל אצליח להשיג את המידע. אני צריך שתהיה דיסקרטי, יוני. אני לא רוצה למשוך תשומת לב עדיין. הבנתי. אשלח לך דוח ראשוני עד מחר. איתן ניתק ונשאר להביט בטלפון. הוא באמת עושה את זה. הוא מניע משאבים, סוחר שירותים, משקיע זמן במשהו שיכול להיות רק אי הבנה מתוחכמת. אך הוא לא יכול היה להפסיק. שאר היום היה לא פרודוקטיבי. הוא ביטל 2 פגישות, ענה למיילים בצורה אוטומטית, ולא הצליח להתרכז באף אחד מהדוחות שהיה עליו לבחון. מוחו היה חצוי בין השגרה הרגילה לבין המסתורין הזה שפלש לחייו ללא רשות. בסוף אחר הצהריים, כשאור המשרד החל להציב עם השקיעה, איתן לקח שוב את הטלפון הישן. הוא הביט במכשיר, מנסה להחליט אם לחכות לשיחה נוספת או שזה בזבוז זמן. הוא הכניס את החפץ לכיס הז'קט ויצא. במקום ללכת ישר הביתה, הוא נהג ללא יד בעיר. הוא עבר בשכונות שלא ביקר בהן שנים, צפה ברחובות משתנים ממסחרים למגורים, מעמוסים לשקטים. הוא ניסה להיזכר. ניסה לאתר בזיכרונו רמז כלשהו מהילה שיכול להסביר את המצב. היא הופיעה בחייו במקרה, בכנס על שוק ההון. הילה לא הייתה מהתחום, היא ליוותה חברה, והם התחילו לדבר בהפסקה. היא הייתה שונה מאנשים שפגש בדרך כלל בעולם העסקי. היה לה סגנון קליל, ספונטני, כמעט חסר אחריות. היא צחקה בקול, שאלה שאלות בלתי צפויות, לא נרתעה מהמעמד שלו. במשך כמה שבועות, איתן אפשר לזה לקרות. ארוחות ערב, שיחות ארוכות, רגעי קרבה שבדרך כלל נמנע מהם. איילה לא דרשה מחויבות, לא תכננה תוכניות לעתיד, היא פשוט הייתה קיימת בהווה בצורה שהייתה בו זמנית מנחמת ומסוכנת. בדיוק בגלל זה הוא החליט לסיים את זה. כשהבין שהוא מתחיל לחשוב עליה מחוץ לרגעים שבילו יחד,
כששם לב שהשגרה הנוקשה שלו משתנה כדי להתאים לה, איתן ידע שהוא חייב לפעול. הוא עשה את מה שתמיד עשה כשמשהו איים על היציבות הרגשית שלו. הוא חתך. נקי, ישיר, ללא מקום למשא ומתן. איילה קיבלה את זה ללא מחאה. היא אמרה שהיא מבינה, שהיא ידעה מההתחלה שהוא כזה, שהיא לא נותרת טינה. והיא נעלמה מחייו באותה כלילות שבה נכנסה. או לפחות כך איתן תמיד האמין. הוא הכנה את המכונית מול בניין ישן בנווה צדק, מקום שהוא ואיילה נהגו לפקוד. המסעדה האיטלקית בקומה הראשונה עדיין הייתה שם, עם אותה חזית צנועה ואותו אור צהבהב בחלונות. איתן עמד שם, מביט, מנסה להרגיש משהו מעבר לנוסטלגיה עמומה. הנייד רטט בכיסו. זו הייתה הודעה מיוני. השגתי רשימה ראשונית. 7 מוסדות עם היסטוריה בעייתית. אשלח לך את הדוח המפורט מחר בבוקר. איתן הקליד תשובה מהירה של תודה ושמר את הטלפון. 7 מקומות. זה לא הרבה, אבל גם לא מעט. איך ידע איזה מהם מאכלסת נועה? איך יהיה בטוח שהיא באמת נמצאת באחד המקומות האלה? הוא חזר הביתה ובילה את הלילה במחקר על כל אחד מהמוסדות שיוני ציין. 3 היו בדרום העיר, 2 במזרח, 1 בצפון ו1 במרכז. לחלקם היו אתרים בסיסיים עם תמונות גנריות וטקסטים מוסדיים. לאחרים בקושי הייתה נוכחות מקוונת. איתן קרא עדויות של עובדים לשעבר, חיפש ידיעות ישנות בעיתונים, בנה פרופיל לכל מקום. היה כמעט חצות כשהטלפון הישן צלצל שוב. איתן הרים את המכשיר בצלצול הראשון, ליבו פועם בחוזקה. הלו. קולה של נועה הגיע מהצד השני, נמוך וממהר. אתה מחפש אותי? איתן התיישב על קצה הספה, מנסה לשמור על רוגע. איך את יודעת את זה? אני יודעת דברים, היא ענתה בפשטות. אתה תבוא לקחת אותי? הוא נשם עמוק, מנסה למצוא את המילים הנכונות. נועה, אני צריך להבין טוב יותר את המצב. איפה את נמצאת בדיוק? איך השגת את המספר הזה? כבר אמרתי לך. אמא שלי השאירה אותו כתוב. היא אמרה שאתה תעזור לי אם אצטרך. אמא שלך. איתן התחיל, אך המילה נתקעה בגרונו, השם של איילה? זו הייתה איילה? הייתה שתיקה ארוכה. איתן כמעט חשב שהשיחה נותקה שוב, אך שמע את נשימתה של הילדה מהצד השני. היא לא דיברה עלייך הרבה. רק אמרה שאתה אדם טוב, אבל שאתה מפחד להרגיש דברים. אמרה שאתה תמיד בוחר להישאר לבד כי חשבת שזה בטוח יותר. המילים פגעו באיתן כמו אגרוף בבטן. זה נשמע בדיוק כמו משהו שאיילה תגיד. אותה דרך ישירה, אך עדינה, לתאר את הפגמים שלו. בת כמה את? נועה? 10. אהיה בת 11 ביולי. איתן עשה את החשבון במהירות. 11 שנים. אם איילה הייתה בהיריון כשנפרדו, היא לא הייתה מספרת. היא לא הייתה נותנת לו את ההזדמנות לבחור, כי היא כבר ידעה את התשובה. הוא היה מתרחק עוד יותר, אולי מציע תמיכה כלכלית, אך מעולם לא היה לוקח על עצמו את תפקיד האב. טוב לך איפה שאת נמצאת? מישהו מתייחס אליי חרה? זה לא קשור לזה, נועה ענתה, והייתה בגרות מוזרה בקולה. כאן לא רע. אבל זה גם לא נכון. אני לא שייכת למקום הזה. ואני יודעת שאתה יכול להוציא אותי מכאן. איך את יכולה להיות כל כך בטוחה? שאל איתן, מסוקרן באמת. כי אמא שלי הייתה בטוחה. והיא אף פעם לא טעתה לגבי אנשים. איתן עצם את עיניו, מרגיש את משקל האמון הבלתי מוסבר זה. ילדה שמעולם לא ראה מפקידה בידיו תקווה שלא ידע אם הוא ראוי לה. נועה, אני אנסה למצוא אותך. אבל אני חייב לדעת איפה את. את יכולה להגיד לי את שם המקום? מעון ניבים. זה ליד גן מאיר. איתן רשם לעצמו בראש. גן מאיר, מרכז תל אביב.
הוא בדק במהירות בנייד. המוסד היה ברשימה שיוני שלח. הייתה לו היסטוריה של חריגות מנהליות, החלפות תכופות של הנהלה וכמה תלונות ישנות על הזנחה. אני אברר יותר על המקום הזה. אבל את צריכה סבלנות, בסדר? הדברים האלה לוקחים זמן. אני יודעת. חיכיתי 10 שנים. אני יכולה לחכות עוד קצת. המשפט נאמר בהשלמה ששברה את ליבו של איתן בצורה שלא ציפה לה. נועה, אני. הוא התחיל, אך לא ידע איך לסיים. אתה לא צריך להבטיח כלום, היא אמרה ברכות. רק אל תיעלם. ולפני שהספיק לענות, השיחה נותקה שוב. איתן נשאר לחוז בטלפון הדומם, מרגיש משהו שדומה מאוד לייאוש. הילדה הזו זעזעה מבנים פנימיים שבנה במשך עשורים. היא שאלה שאלות שמעולם לא רצה לענות עליהן. היא ביקשה משהו שמעולם לא דמיין שמישהו יבקש ממנו. הוא לקח את הלפטופ והתחיל לחקור כל דבר על מעון ניבים. תמונות, מסמכים, רישומים ציבוריים. ככל שקרה יותר, כך חוסר השקט שלו גבר. המקום פעל במסגרת החוק, אך היו סימנים ברורים להזנחה. חדרים צפופים, מעט עובדים, משאבים מוגבלים. זה לא היה סביבה של התעללות מפורשת, אבל זה בהחלט לא היה בית. למחרת בבוקר, איתן התקשר ליוני לפני 7. מצאתי את המקום. מעון ניבים, במרכז. אני צריך גישה לרישומים המלאים של המוסד. ואני צריך לדעת אם ילדה בשם נועה נמצאת שם. יוני עצר לרגע. איתן, לפני שמתקדמים, אני צריך שתבין את ההשלכות. אם תתחיל לחקור באופן רשמי, אתה תמשוך תשומת לב. אם יש קשר אמיתי בינך לבין הילדה הזו, זה יכול להפוך לתהליך משפטי מורכב. אני יודע. אבל אני חייב תשובות. אני אתחיל בהליכים. אבל אני מציע שתשקול גם לעשות בדיקת אבהות אם נגיע לנקודה הזו. איתן בלה את רוקו. בדיקת אבהות. המשפט נשמע מופרך ובו זמנית בלתי נמנע. בוא נלך לאט. קודם אני רוצה לאשר שהיא באמת שם ולהבין טוב יותר את המצב. בסדר. אעדכן אותך בקרוב. הימים שבאו לאחר מכן היו שילוב מוזר של שגרה וחרדה. איתן ניסה לשמור על מחויבויותיו המקצועיות, אך מוחו היה תמיד חצוי. יוני שלח עדכונים הדרגתיים. נועה הייתה רשומה במעון ניבים. היא הגיעה לשם לפני 3 שנים, מבית מחסה אחר. לא היו רישומים ברורים על האם, רק הערה שאומרת שהאפוטרופוס החוקי נפטרה ואין קרובי משפחה ידועים. איתן קרא את המידע הזה והרגיש מועקה בחזהו. איילה הלכה לעולמה. והוא אפילו לא ידע. הוא לא זכה להיפרד, לשאול, להבין. יוני גם גילה שהמוסד מתכנן להעביר את נועה למעון אחר בבאר שבע. הם טענו לצפיפות יתר וצורך להעביר חלק מהילדים ליחידות מרוחקות יותר. התהליך היה בעיצומו ועלול היה לקרות תוך שבועות ספורים. זה הדליק נורה אדומה אצל איתן. אם נועה תועבר, יהיה קשה עוד יותר לאתר אותה, קשה עוד יותר ליצור קשר כלשהו. הוא היה חייב לפעול. והוא היה חייב לפעול מהר. אבל איך? איך ניגשים לילדה שמעולם לא ראה? איך מסבירים לרשויות קשר שהוא עצמו עדיין לא מבין לחלוטין? ואז הטלפון צלצל שוב, באחר צהריים גשום של יום שישי. הם הולכים לשלוח אותי מכאן, קולה של נועה הגיע רועד. שמעתי את המנהלת מדברת. הולכים לקחת אותי רחוק מכאן. איתן קם מהכיסא, ליבו פועם בחובזקה. מתי? אני לא יודעת. אבל בקרוב. אתה צריך לבוא לפני. נועה, אני מנסה, אבל זה מסובך. אני לא יכול פשוט להופיע ולקחת אותך. יש חוקים, תהליכים. אז זה מאוחר מדי, היא אמרה, ולראשונה הוא שמע פחד אמיתי בקולה. אם אלך רחוק, לא תמצא אותי שוב. אני אמצא, איתן הבטיח, מפתיע את עצמו בנחישות של קולו.
לא משנה לאן ייקחו אותך, אני אמצא אותך. אבל את צריכה לסמוך עליי. אני סומכת. תמיד שמחתי. ושוב, השיחה נותקה, משאירה את איתן לבד עם הבטחה שלא ידע אם יוכל לקיים. אבל דבר אחד היה ברור עכשיו. הוא לא יכול היה להמשיך להעמיד פנים שזה לא משנה. הוא לא יכול היה להתייחס לסיטואציה כאל בעיה שיש לפתור ולתייק. לנועה היה שם. היה לכל. היה לסיפור. ובצורה בלתי מוסברת, הייתה לה אמונה בו. איתן הביט מהחלון אל העיר האפורה תחת הגשם וקיבל החלטה. הוא הולך למעון ניבים. הוא עומד לראות את נועה במו עיניו. והוא הולך לגלות, אחת ולתמיד, מה האמת המסתתרת מאחורי אותה שיחה ששינתה הכל. מעון ניבים שכן ברחוב צדדי ליד גן מאיר, בבניין בין 3 קומות שהיה פעם צהוב, אך כעת היה קרוב יותר לבז'ה דהוי. הצבע התקלף בכמה נקודות, בחלונות היו סורגים צבועים לבן והיה גינה קטנה בחזית, עם דשא לא אחיד וכמה פרחים שניסו לשרוד בין הבטון. איתן הכנה את המכונית בצד השני של הרחוב והביט במשך כמה דקות. השעה הייתה כמעט 3 אחר הצהריים ביום שני. ילדים שיחקו בחצר הצדדית הקטנה, קולותיהם יוצרים מנגינה כאותית שחצתה את החומה הנמוכה. הוא ראה עובדות מסתובבות, חלקן נושאות ערימות כביסה, אחרות מלוות קבוצות של ילדים קטנים יותר. הוא קבע ביקור רשמי דרך יוני, בטענה שהוא מעוניין להכיר את עבודת המוסד לצורך תרומה אפשרית. זה היה תירוץ סביר, משהו שיפתח דלתות מבלי לעורר חשד מיידי. אבל עכשיו, בישיבה במכונית, איתן הרגיש היסוס שלא יכול היה להסביר. מה בדיוק הוא ציפה למצוא? ילדה שמעולם לא ראה, אך איכשהו קשורה לעברו? הוכחה מוחשית לכך שהילדה שמרה סוד כל השנים האלה? או רק אישור לכך שכל זה אינו אלא היא הבנה מתוחכמת? הוא נשם עמוק, פתח את דלת המכונית וחצה את הרחוב. בכניסה הראשית הייתה דלת זכוכית עם מדבקות צבעוניות שהודבקו בצורה לא אחידה. שלט קטן אמר מעון ניבים, עוטפים באהבה מאז 1987. איתן צלצל בפעמון וחיכה. אישה כבת 50, שערה אסוף בפיקת אדוקה ומבט עייף בעיניה, פתחה את הדלת. היא לבשה סינר מעל בגדיה ואחזה בלוח כתיבה. מר בן ארי, שאלה בחיוך מקצועי. כן, זה אני. כנס, בבקשה. אני גברת מרים, הרכזתה. חיכינו לביקור שלך. היא הובילה אותו במסדרון צר עם רצפת קרמיקה קרה וקירות צבועים בירוק בהיר מוסדי. היו שם ציורי ילדים מודבקים בנייר דבק, כל אחד עם שם כתוב מתחתיו באותיות עקומות. איתן הביט בהם בזמן שצעד, מנסה לזהות אם אחד מהם שייך לנועה. גברת מרים הובילה אותו לחדר קטן ששימש כמשרד. היה שם שולחן עמוס ניירות, ארכיון מתכת ישן ושני כיסאות פלסטיק. היא הצביעה על אחד מהם. ציינת עניין במתן תרומה למוסד שלנו, היא התחילה, כבר פותחת התיקייה עם מסמכים. אנחנו מאוד מודים על תשומת הלב. כפי שאתה יכול לתאר לעצמך, משאבים הם תמיד נחוצים. יש לנו 42 ילדים כאן כרגע והדרישה רק עולה. איתן הנהן מנסה להיראות מתעניין במספרים שהציגה. אך מוחו היה במקום אחר, מחפש כל סימן, כל רמז לנועה. הייתי רוצה להכיר טוב יותר את הפעילות לפני שהחליט על משהו, אמר. אולי לבקר במתקנים, להבין איך נראה היומיום של הילדים. גברת מרים היסה לשבריר שנייה, אך לאחר מכן חייכה. כמובן. אראה לך את המבנה שלנו. אבל אולי עדיף להימנע מאינטראקציה ישירה עם הילדים כדי לא ליצור ציפיות. אתה מבין. איתן הבין היטב. היא הגנה על הילדים מפני הבטחות שווא. זה היה הגיוני. אבל זה היה גם מכשול. הם עברו בבניין בצורה שיטתית. במטבח היו סירים גדולים וריח של אוכל פשוט. החדרים היו קטנים, עם מיטות קומטיים צפופות ומעט מקום לחפצים אישיים. בסלון הייתה טלוויזיה ישנה, כמה צעצועים שבורים וספות בלויות. הכל היה נקי,
אך הייתה תחושה של מחסור בכל פינה, חיסכון מאולץ בכל פרט. כשעלו לקומה השנייה, איתן שמע קולות בוקעים מאחד החדרים. גברת מרים הסבירה שעלו שעות של פעילות פנאי. הוא הציץ דרך הדלת הפתוחה למחצה, וראה כ-15 ילדים יושבים במעגל בזמן שמתנדבת צעירה ניסתה לתאם סוג של משחק. ואז הוא ראה אותה. נועה ישבה מעט מרוחקת מהקבוצה, נשענת על הקיר, עם ספר פתוח על ברכיה. היה לה שיער חום חלק, גזור בגובה הכתפיים, אור בהיר והבעה מרוכזת. היא לבשה חולצה כחולה פשוטה ומכנסי ג'ינס. היא לא הייתה ילדה שמושכת תשומת לב. היא לא הייתה מוחצנת או תזזיתית. היה בשקט שעמד בניגוד לאנרגיה של שאר הילדים. אבל זה היה הפנים שהשאירו את איתן ללא נשימה. לא בגלל שזיהה בהם תווי פנים משלו, אלא בגלל שזיהה את איילה. העיניים היו אותן עיניים, חומות בהירות עם כתמים זהובים קטנים. מבנה הפנים, קו על עשת הדין, הדרך שבה קבצה מעט את מצחה בזמן הקריאה. זה היה כמו להביט בתצלום ישן שהובא להווה. מר בן ארי, קראה גברת מרים, מבחינה שעצר. הכל בסדר? איתן התעשת במהירות. כן, סליחה. רק התבוננתי. אתם עושים כאן עבודה טובה. היא חייכה בגאווה אמיתית. אנחנו עושים מה שאנחנו יכולים עם מה שיש לנו. הילדים חסונים. רובם מסתגלים היטב. והילדה שם, שאל איתן, מנסה להישמע גבי. זו שקוראת לבד. היא לא משתתפת בפעילויות? גברת מרים הביטה לעברה של נועה וחיוכה הפך לי מתוח מעט. נועה. היא ילדה מיוחדת. מאוד חכמה, מאוד עצמאית. אבל גם קצת. מרוחקת. היא מעדיפה להישאר לבד מאשר לתקשר עם האחרים. ניסינו גישות שונות, אבל היא מופנמת מטבעה. איתן הרגיש מועקה בחזהו. מופנמת. מרוחקת. אלו היו מילים שהשתמשו בהן כדי לתאר אותו כל חייו. איך היא הגיעה לכאן? גברת מרים נאנחה. סיטואציה קשה. האם נפטרה כשהיא הייתה בת 7. היא עברה בבית מחסה אחר לפני שהגיעה לכאן. אין קרובי משפחה ידועים, לפחות לא כאלו שהתייצבו. זה חבל. לנועה יש הרבה פוטנציאל, אבל היא זקוקה לסביבה יציבה יותר, קשובה יותר ממה שאנחנו יכולים להציע. בזמן שדיברה, נועה הרימה את עיניה מהספר. ומבטה פגש את זה של איתן דרך הדלת הפתוחה למחצה. זה היה רק לשנייה, אך באותו רגע קצר הייתה הכרה הדדית. לא ויזואלית, אלא משהו עמוק יותר. היא לא הראתה הפתעה, לא נופל לשלום, לא חייכה. היא רק הביטה בו באותו ביטחון שקט שהרגיש בשיחות הטלפון. אחר כך חזרה לספר, כאילו דבר לא קרה. איתן נאלץ להכריח את עצמו ללוות את גברת מרים בחזרה למסדרון. הם סיימו את הביקור כשהיא מסבירה על העלויות החודשיות, הצרכים הדחופים ביותר וסוגי התרומות שיועילו ביותר. איתן הסכים לכל דבר, הבטיח לבחון את המסמכים ולחזור עם הצעה. אך מוחו היה במקום אחר לגמרי. כשסוף סוף יצא מהבניין וחזר למכונית, הוא נאלץ לשבת כמה דקות רק כדי לנשום. הוא ראה את נועה. הוא הביט בעיניה. ועכשיו כבר לא היה לו ספק. הילדה הזו לא הייתה זרה. הילדה הזו נשאה את איילה בתוכה בצורה שאי אפשר להכחיש. הנייד צלצל. זה היה יוני. איתן, השגתי משהו חשוב. מצאתי עובדת לשעבר בבית המחסה שבו נועה הייתה לפני שהגיעה לניבים. היא זכרה את אמא של הילדה. אמרה שזו הייתה אישה צעירה, חולה מאוד בחודשים האחרונים. קראו לה איילה פונסקה. איתן עצם את עיניו, מרגיש את האישור מכביד עליו כמו גזר דין. יש עוד, יוני המשיך. לפי אותה עובדת, איילה השאירה כמה חפצים אישיים בהנהלת בית המחסה הישן, כדי שימסרו לנועה כשתגדל. מסמכים, תמונות, מכתבים.
אבל כשנועה עברה לניבים, נראה שהפריטים האלה עבדו בביורוקרטיה. אני יכול לנסות לאתר אותם אם תרצה. כן, אמר איתן בקול צרוד. תאתר אותם. אני צריך כל מה שתצליח למצוא. הוא ניתק ונשאר להביט בבניין המעון דרך זכוכית המכונית. נועה הייתה שם בפנים, כנראה חזרה לפינה השקטה שלה, לספר שלה, להמתנה השקטה שניהלה כבר כל כך הרבה זמן. בימים שבאו לאחר מכן, איתן לא הצליח להשתחרר מאותה תמונה. נועה קוראת לבד בזמן ששאר הילדים משחקים. נועה מביטה בו באותו ביטחון בלתי מעורר. נועה מחכה. יוני עבד מאחורי הקלעים באיסוף מסמכים, מכין את הקרקע המשפטית לאפוטרופסות אפשרית. אך היו סיבוכים. לאיתן לא היה קשר דם מוכח. לא הייתה לו היסטוריה של מערכת יחסים עם הילדה. הוא היה גבר רווק, ללא ניסיון עם ילדים, שרוצה לקחת אחריות על ילדה שהוא בקושי מכיר. כל שופט ישאל שאלות קשות. אתה בטוח בזה, איתן? שאל יוני במהלך פגישה. לקחת חסות על ילדה זה לא כמו לסגור עסקה. זה קבוע. זה משנה חיים. זה ישנה את החיים שלך לחלוטין. אני יודע, ענה איתן. ועדיין אין לי את כל התשובות. אבל אני יודע שאני לא יכול להשאיר אותה שם. אני לא יכול להעמיד פנים שאני לא יודע שהיא קיימת. יוני בחן את פניו במשך רגע ארוך. בסדר. אכין את המסמכים. אבל זה ייקח זמן. ואתה תצטרך לעבור הערכות, ראיונות עם עובדים סוציאליים, להוכיח שיש לך תנאים להציע בית עולם. כמה זמן? חודשים, כנראה. וזה אם הכל ילך כשורה. איתן הרגיש את הדחיפות לוחצת על חזהו. נועה עומדת לעבור. אם היא תצא מתל אביב, הכל יהפוך למסובך יותר. אני יכול לנסות להגיש בקשה לעיכוב המעבר בטענה שיש תהליך אפוטרופסות בעיצומו. אבל אני אצטרך שתהפוך את הכוונה שלך לרשמית קודם לכן. כך מצא את עצמו איתן, לראשונה בחייו, ממלא תפסים על היסטוריה משפחתית, מצב כלכלי, מניעים אישיים. עונה על שאלות פולשניות על יכולתו הרגשית, מערכות יחסים מהעבר, תפיסת האבהות שלו. זה היה לא נוח, חושפני, שונה לחלוטין מכל משא ומתן שניהל אי פעם. אבל הוא המשיך. כי בכל פעם שחשב לוותר, הוא נזכר בקולה של נועה בטלפון. אתה לא צריך להבטיח כלום. רק אל תיעלם. 3 שבועות אחרי הביקור במעון ניבים, איתן קיבל אישור לביקור מפוקח. הוא יכול היה לבלות שעה עם נועה, תחת השגחה של עובדת סוציאלית, בחדר המיועד למפגשים כאלו. כשהגיע למעון באותו בוקר שבת, הוא היה לחוץ יותר מאשר בכל מצגת למשקיעים, בכל מסע ומתן חשוב. כי הפעם לא היה לו תסריט מוכן, לא היו לו נתונים לבסס עליהם את החלטותיו. היה לו רק הרצון האמיתי להכיר את הילדה הזו שהפכה את חייו מהקצה אל הקצה. נועה כבר הייתה בחדר כשנכנס. היא ישבה על כיסא קטן, ידיה משולבות על ברכיה, מביטה מהחלון. העובדת הסוציאלית, אישה צעירה בשם טלי, עמדה בפינה ורשמה הערות בלוח כתיבה. נועה, זה מר איתן בן ארי, אמרה טלי ברכות. הוא בא לדבר איתך. נועה הסתובבה לאט, ועיניה פגשו את שלו. לרגע, אף אחד מהם לא אמר דבר. איתן הרגיש את משקל המבט ההוא, את האינטליגנציה השקטה שמאחוריו, את הערכה הקפדנית. היי, אמר לבסוף, מרגיש לא מוכן באופן מגוחך. היי, ענתה בשקט. באת. באתי. נועה קמה וניגשה לשולחן שעמד במרכז החדר. היו שם כמה צעצועים מפוזרים עליו, בבירור הונחו שם כדי להקל על האינטראקציה. אך נועה התעלמה מהם. במקום זאת, היא משכה כיסא והתיישבה, מסמנת במחווה שאיתן יעשה את אותו הדבר. הוא צייט, התיישב מולה, מנסה למצוא את המילים הנכונות. אך נועה הייתה זו שדיברה ראשונה. יש לך את הצלקת, אמרה, מביטה בפרק כף ידו. אמא שלי אמרה שיש לך.
איתן הוריד את עיניו אינסטינקטיבית לסימן הישן והקטן. יש לי. זה היה כשהייתי בן 8 בערך. ניסיתי לתקן שעון ונחוויתי מהלחמה. היא אמרה שתמיד אהבת להבין איך דברים עובדים מבפנים. איתן הרגיש גוש בגרונו. אמא שלך. הוא התחיל, אך המילה נתקעה, היא דיברה עליי? לא הרבה, נועה הנידה בראשה. אבל כשהיא דיברה, זה תמיד היה בחיבה. אמרה שאתה אדם שקשה להכיר, אבל ששווה לנסות. למה היא מעולם לא סיפרה לי עלייך? נועה חשבה לרגע, בוחרת את מילותיה בקפידה. אני חושבת שהיא ידעה שאתה לא מוכן. והיא לא רצתה שתישאר איתי מתוך חובה. היא רצתה שאם יום אחד תכיר אותי, זה יהיה כי בחרת. המילים פגעו באיתן בדייקנות כירורגית. זה היה בדיוק סוג המחשבה שהיה לאיילה. לתת לו את הבחירה. תמיד לתת לו את הבחירה, גם כשזה אמר לשאת את הנטל לבד. אני מצטער, אמר, והייתה כנות גולמית במילים ההן. אני מצטער שלא הייתי שם. שלא ידעתי. נועה הביטה בו באותן עיניים שהיו כל כך דומות לאלו של איילה. היא אף פעם לא האשימה אותך. וגם אני לא. הדברים הם כמו שהם. הם נשארו בשתיקה לרגע. טלי המשיכה לעמוד בפינה, מתבוננת בדיסקרטיות, רושמת הערות מדי פעם. מה את אוהבת לעשות? שאל איתן, מנסה למצוא מכנה משותף. לקרוא. לצייר לפעמים. לחשוב. לחשוב על מה? על איך דברים יכלו להיות אחרת. על מקומות שמעולם לא ראיתי. על איך זה יהיה שיהיה לי בית אמיתי, לא מקום שבועת רק עוד אחת מתוך רבים. הכנות שלה הייתה מדהימה. לא היה ברחמים עצמיים, רק ציון עובדה. אם היית יכולה לבחור כל דבר, מה היית רוצה? נועה חשבה ברצינות לפני שענתה. הייתי רוצה שיהיה לי מישהו שידע את השם שלי בלי להסתכל ברשימה. מישהו שישים לב אם אני שקט מדי או אם קרה משהו. מישהו שלא ייעלם. איתן הרגיש משהו נשבר בתוכו. כל ההגנות שנבנו בקפידה, כל הטיעונים הרציונליים על למה הוא לא מתאים לזה, הכל קרס מול התשובה הפשוטה והמצמררת הזו. אני לא ייעלם, אמר, וזו הייתה הפעם הראשונה שהבטיח הבטחה אישית מזה עשורים. אני לא יודע איך זה יהיה, אני לא יודע אם אעשה הכל נכון, אבל אני לא ייעלם. נועה בחנה אותו במשך רגע ארוך. אחר כך, לראשונה, עלה חיוך קטן על פניה. אני יודעת. תמיד ידעתי. ובאותו רגע, בחדר קטן של מעון במרכז תל אביב, כשעובדת סוציאלית רושמת הערות בפינה, איתן בן ארי סוף סוף הבין מה זה אומר להיות שייך למישהו ללא סייגים, ללא חישובים, ללא אסטרטגיות יציאה. השבועות שבאו בעקבות המפגש הראשון היו רכבת הרים של רגשות וביורוקרטיה. איתן גילה שלמערכת הרווחה יש חוקים משלה, קצבים משלה, ושכסף והשפעה לא מייצים תהליכים שתלויים בערכות אנושיות ובפרוטוקולים קבועים. הוא עבר ראיונות עם עובדים סוציאליים ששאלו שאלות על ילדותו, על מערכות היחסים שלו, על המניעים שלו. הוא נאלץ לפתוח את ביתו לביקורות, להראות את החדר שתכנן להכין לנועה, להסביר איך ישלב בין עבודה לאבהות. כל שלב היה תרגיל בפגיעות שהשאיר אותו מוטש. אך בין ההליכים הפורמליים היו הביקורים. פעם בשבוע, תמיד בשבת בבוקר, איתן הלך למעון ניבים ובילה שעה עם נועה. בהתחלה, תחת פיקוח מתמיד. אחר כך, עם יותר חופש, כשהוא יכול היה לטייל איתה בגינה הקטנה או לשבת בחדר הביקורים. נועה לא הייתה ילדה מוחצנת. היא לא רצה לחבק אותו כשהגיע, היא לא שאלה שאלות ילדותיות על מתי תוכל לצאת משם. אך היא תמיד הייתה מוכנה כשהוא הופיע, תמיד עם משהו לשתף. ספר שקראה במהלך השבוע. ציור שציירה. תצפיות קטנות על העולם שסביבה שחשפו אינטליגנציה חדה. איתן, מצידו, למד להעט. הוא למד ששיחה עם נועה לא עוקבת אחרי הלוגיקה של פגישת עסקים. היא לא הולכת ישר לעניין. היא סובבת סביב הנושאים, בודקת את השטח,
מחכה לראות אם יש לו סבלנות ללוות אותה. במהלך הביקור החמישי, היא סוף סוף הזכירה את איילה בצורה ישירה יותר. הם ישבו על ספסל בגינה, צופים בשאר הילדים משחקים. לנועה היה מחברת פתוחה על ברכיה, היא רשמה סקיצה של הבניין ממול. אמא שלי ציירה גם, אמרה פתאום. לא דברים יפים. יותר תרשימים, מפות, תכניות של מקומות. איתן פנה אליה, מקשיב בתשומת לב. היא הייתה אדריכלית? לא. היא עבדה בשימור מבנים עתיקים. היא אהבה להבין איך דברים נבנו, איך הם נשארו עומדים אחרי כל כך הרבה זמן. איתן חייך קלות. עוד דבר שהסביר את החיבור שאיילה הרגישה אליו. שניהם חלקו את הצורך הזה להבין מבנים, לראות מעבר לפני השטח. את זוכרת ממנה הרבה? נועה הפסיקה לצייר, מביטה בידיה. חלק מהדברים נשארו ברורים יותר מאחרים. אני זוכרת את הריח שלה. היא השתמשה בבושם לבנדר זול, כי זה היה היחיד שלא עשה לה הרגשה רעה. אני זוכרת את הקול שלה, מקריא סיפורים לפני השינה. ואני זוכרת איך היא נהייתה חלשה בסוף, אבל עדיין ניסתה לחייך כשנכנסתי לחדר. איתן הרגיש את חזהו מתהדק. היא דיברה איתך עליי באותה תקופה? רק קצת. אמרה שהיא הכירה מישהו חשוב לפניי הרבה זמן. מישהו שפחד להיפגע, אז העדיף לא להרגיש כלום. היא אמרה שהיא מבינה, אבל שהיא מקוש שיום אחד תשנה את דתך. היה קשה לשמוע את זה מתואר בפשטות כזו. היה קשה להתמודד עם כמה שאיילה הבינה אותו, גם כשהוא עצמו לא הבין את עצמו. היא השאירה לך משהו כתוב? איזה מכתב? איזה מסר? נועה הנהנה. הייתה קופסה. עם כמה תמונות, ניירות, דברים שלה. אבל כשהעביר אותי לכאן, הקופסה נשארה במקום השני. אמרו שישלחו אותה אחר כך, אבל היא אף פעם לא הגיעה. איתן רשם לעצמו הערה. יוני ניסה לאתר את החפצים האלה, אך הביורוקרטיה הייתה איטית והרישומים מבולבלים. אני אמצא את הקופסה הזו, הבטיח. אני אביא אותה אלייך. נועה הביטה בו באותו מבט בוחן שכבר הכיר. אתה מבטיח הרבה דברים עכשיו. זו לא הייתה ביקורת, רק תצפית. אך איתן הבין את המשקל שמאחוריה. נועה למדה מוקדם שהבטחות הן שבירות. אני מבטיח רק מה שאני יודע שאני יכול לקיים, ננה. היא חזרה לציור, אך היה חיוך קל בזווית פי. יומיים לאחר מכן, יוני התקשר עם חדשות ששינו הכל. איתן, מצאתי את הקופסה. היטויקה בטעות במחסן של בית המחסה הישן. השגתי אישור להוציא אותה. אתה רוצה שאביא אותה למשרד שלך? כן. תביא אותה היום אם אפשר. יוני הגיע בסוף אחר הצהריים, נושא קופסת נעליים בלויה, קשורה בחוט. הוא הניח אותה על שולחנו של איתן בזהירות, כאילו הייתה דבר יקר מדי מכדי לטפל בו ברשלנות. לא פתחתי. חשבתי שאתה צריך לעשות את זה קודם. איתן הביט בקופסה במשך רגע ארוך לפני שלקח את המספריים וחתך את החוט. כשפתח את המכסה, מצא עולם קטן מאורגן באהבה. היו שם תמונות. איילה צעירה, מחייכת למצלמה. איילה בהיריון, ידה על בטנה, מביטה למטה בהבעה שלווה. איילה מחזיקה תינוקת, נועה עדיין זעירה, עטופה בשמיכה כחולה בהירה. היו שם גם מסמכים. תעודת הלידה של נועה. איילה פונסקה הייתה רשומה קם. שדה האב היה ריק. עמוק יותר, איתן מצא מעטפה חתומה כששמו כתוב עליה בחזית. כתב היד היה ללא ספק של איילה, אותן אותיות מעוגלות ונטויות שזכר מפתקים שהשאירה לפני שנים. בידיים רועדות, הוא פתח את המעטפה והוציא 2 דפי נייר מקופלים. הוא החל לקרוא. איתן. אם אתה קורא את זה, זה אומר שנועה מצאה אותך. זה אומר שהיא הייתה זקוקה לעזרה והיה לה אומץ לחפש אותך. אני גאה בה על כך, איפה שלא אהיה. אני יודעת שאתה בטח מלא בשאלות. אנסה לענות על חלקן.
כשעזבתי את חייך, כבר ידעתי שאני בהיריון. עשיתי בדיקות שבוע לפני שאמרת שאנחנו צריכים להפסיק להתראות. אני זוכרת שישבתי במרפאה, אוחזת בדף עם התוצאה החיובית, מנסה להחליט מה לעשות. חשבתי לספר לך. עשיתי חזרות על השיחה 1000 פעמים. אבל בכל פעם שעמדתי להתקשר, נזכרתי במבט שעל פניך באותה ארוחת ערב אחרונה. היית מבוהל, איתן. מבוהל ממה שהרגשת, מזה שנכנסתי לחייך המאורגנים. והבנתי. תמיד הבנתי. לא סיפרתי לך כי לא רציתי שתישאר איתי מתוך חובה. לא רציתי להיות הטעות שתצטרך לתקן. לא רציתי שהבת שלנו תגדל בתחושה שהיא נטל. כן, היא הבת שלך. ביולוגית, רגשית, בכל דרך שחשובה. יש לה את העיניים שלך כשהיא מרוכזת. יש לה את הדרך שלך להביט בדברים כאילו הם פזלים שמחכים להיפטר. יש לה את האינטליגנציה השקטה שלך. אבל גידלתי אותה לבד, ואני לא מתחרטת על כך. אלו היו 10 השנים הטובות בחיי, גם כשדברים הפכו לקשים, גם כשהמחלה התחילה לחלות אותי. השארתי לה את המספר שלך מסיבה מסוימת. לא כי ציפיתי שתהיה קוסם שאחראי להציל אותה מכל הבעיות. אלא כי אני יודעת שאם תחליט להיות נוכחה, זה יהיה באמת. אתה לא עושה שום דבר בחצי כוח, איתן. זה אחד הדברים שתמיד הרצתי ותמיד תסכלו אותי בך. נועה לא צריכה שלמות. היא צריכה עקביות. היא צריכה מישהו שיופיע, שישאר, שלא ייעלם כשדברים יהיו קשים. אם תוכל לתת לה את זה, זה כל מה שאני מבקשת. אני לא מצפה שתאהב אותה מיד. אהבה לא עובדת ככה, למרות שהסרטים מנסים לשכנע אותנו אחרת. אבל אני מקווה שתיתן לעצמך הזדמנות להכיר אותה. אני מקווה שתראה את מה שאני רואה כשאני מביטה בה. ואם, אחרי כל זה, תחליט שאתה לא יכול, גם זה יהיה בסדר. השארתי הוראות כדי שיטפלו בהיטב, כדי שתהיה לגישה למשאבים, כדי שלא תהיה עבודה לחלוטין. אבל זו תהיה הבחירה שלך. תמיד תהיה זו הבחירה שלך. בחיבה ולא חרטות. איילה. איתן סיים לקרוא כשידיו רועדות. הוא קיפל את המכתב בזהירות והחזיר אותו למעטפה. יוני, שקרא מעבר לכתפו, נשאר בשתיקה מכבדת. היא לא רשמה אותך בתעודת הלידה, אמר יוני לבסוף. זה מסבך את הדברים מבחינה משפטית. נצטרך בדיקת אבהות כדי לבסס את בקשת האפוטרופסות. איתן הנהן עדיין מאבד את הדברים. תארגן את זה. הכי מהר שאפשר. בזמן שיוני יצא לבצע את שיחות הטלפון הנחוצות, איתן המשיך לחקור את תוכן הקופסה. היו שם עוד תמונות של נועה בגילאים שונים. נועה תינוקת. נועה עושה את צעדי הראשונים. נועה ביום הראשון ללימודים, עם תיק גב גדול ממנה. היו שם גם ציורים. חלקם צוירו על ידי נועה כשהייתה קטנה יותר, אחרים נראו כשייכים לאיילה. תבוכניות של מבנים ישנים, סקיצות של חזיתות, הערות טכניות בשוליים. ובתחתית הקופסה, מוחבאת תחת הכל, איתן מצא מעטפה נוספת. קטנה יותר, דקה יותר. כשפתח אותה, מצא תמונה אחת בודדת. זה היה הוא ואיילה יחד. איתן אפילו לא זכר מתי התמונה הזו צולמה. הם ישבו על ספסל בגינה, היא נשענת עליו, שניהם מחייכים למצלמה. הוא נראה רגוע, מאושר באמת בצורה שלא נראתה שנים. הוא הפך את התמונה. מאחור, בכתב היד של איילה, היה כתוב, כדי שנועה תזכור שגם אתה יודע לחייך. איתן שמר את התמונה בכיס הז'קט שלו, קרוב ללב. אחר כך סגר את הקופסה ונשאר לשבת שם, מביט מהחלון אל העיר שממשיכה לנוע למטה, אדישה לגילויים ששינו את חייו. בדיקת האבהות בוצעה שבוע לאחר מכן. ההליך היה פשוט, ללא כאב, ביורוקרטי. אחות לקחה דגימות ממנו ומנועה בחדרים נפרדים. זה ייקח כמה ימים עד שהתוצאות יהיו מוכנות. נועה, כשהודכנה לבדיקה,
לא הראתה חרדה. אתה עומד לגלות את מה שאני כבר יודעת, אמרה בפשטות. אבל מה אם התוצאה תהיה שלילית? שאל איתן, בוחן אותה. היא לא תהיה. אבל גם אם הייתה, כבר הבטחת שלא תיעלם. ואני מאמינה בהבטחות שלך. האמון שלה היה בו זמנית מנחם ומפחיד. התוצאות הגיעו באחר צהריים של יום חמישי. יוני התקשר ברגע שקיבל את המסמך. חיובי. 99.9% סבירות. אתה האב הביולוגי של נועה. איתן שמע את המילים, אך לקח לו כמה שניות לאבד אותן לחלוטין. הייתה לא בת. לא אפשרות, לא תיאוריה. בת מבשר ודם, שכבר הייתה בת 10, שכבר חיה חיים שלמים בלעדיו. עם התוצאה הזו, אני יכול להאיץ את תהליך האפוטרופסות, המשיך יוני. אבל זה עדיין ייקח זמן. ויש בעיה נוספת. המוסד קיבל הצעת אימוץ עבור נועה. מה? זוג שנמצא שנים בתור לאימוץ. הם כבר עברו את כל הערכות, יש להם פרופיל מאושר. ההנהלה שוקלת את זה ברצינות, כי נועה מתאימה לפרופיל שהם מחפשים. ילדה בוגרת יותר, ללא בעיות התנהגות קשות. איתן הרגיש פניקה אמיתית לראשונה. אבל אני האבא. יש לי זכות. כן, אבל אתה מתחיל את התהליך עכשיו. הזוג הזה כבר מוכן לקבל אותה מיד. מנקודת המבט של המוסד, זו נראית האופציה המהירה והבטוחה ביותר. איתן קם, מתחיל ללכת הילוך וחזור בחדר. מה אני יכול לעשות? להפוך את בקשת האפוטרופסות שלך לרשמית מיד. להציג את בדיקת האבהות. לטעון שהקשר הביולוגי חייב לקבל עדיפות. אבל אנחנו צריכים גם להראות שיש לך תנאים להציע בית עולם. העובדים הסוציאליים צריכים לאשר את הבית שלך, את השגרה שלך, את התכנון שלך לטיפול בה. אז בוא נעשה את כל זה. היום. עכשיו. יוני הסכים והחל לעבוד. בימים הבאים, חייו של איתן התהפכו. הוא שכר מהצוות כדי להכין את החדר של נועה. הוא התאים את שעות העבודה שלו. הוא שוחח עם בתי ספר פרטיים על רישום. הוא עשה כל שביכולתו כדי להוכיח שהוא מוכן. אך הדחיפות גברה כי שבוני גילה שהשימוע להערכת האימוץ על ידי הזוג השני נקבע לעוד 3 שבועות. נצטרך להציג טיעון נגד חזק, הזהיר יוני. השופט ישווה בין שתי הסיטואציות. זוג יציב, מנוסה, כבר מאושר, מול גבר רווק, ללא ניסיון, שרק לאחרונה גילה את אבותו. זה לא יהיה קל. איתן ידע שהוא צודק. הוא ידע שעל הנייר הוא לא נראה הבחירה הברורה. אבל הוא גם ידע משהו שאף דוח לא יכול היה לקלוט. הוא ידע שנועה כבר בחרה. שהיא ביצעה את השיחה ההיא מתוך אמונה בו. שהיא חיכתה בסבלנות ששברה את הלב. והוא לא עמד להשאיר אותה מחכה לנצח. הוא הלך למעון ניבים מחוץ לשעות הביקור הקבועות. גברת מרים קיבלה אותו בהפתעה. מר בן-ארי, לא היה לנו ביקור מתוכנן להיום. אני יודע. אבל אני חייב לדבר עם נועה. רק כמה דקות. הרכזת היססה, אך משהו בהבעת פניו גרם לה להסכים. היא קראה לנועה, שירדה במדרגות בדרכה הרגועה, מופתעת לראות אותו שם ביום אחר. הם ישבו בגינה, שכבר החלה להחשיך עם רדת הערב. אני צריך שתדעי משהו, התחיל לאיתן. יש זוג אחר שרוצה לאמץ אותך. אנשים טובים, מוכנים. והמוסד שוקל את זה ברצינות. נועה הביטה בו מבלי למצמץ. ואתה כאן כדי להגיד שעדיף שאלך איתם? לא, איתן הניד בראשו בתקיפות. אני כאן כדי להגיד שאני אלחם כדי שתהיי איתי. אבל אני צריך לדעת אם זה מה שאת רוצה גם. כי אם כן, אני צריך שתגידי את זה, שתבהירי את זה לעובדים הסוציאליים, לשופט. הקול שלך חשוב בהחלטה הזו. נועה נשארה בשתיקה במשך רגע ארוך, מביטה בידיה. אמא שלי תמיד אמרה שמשפחה זה לא רק מי שמוליד אותך.
זה מי שבוחר להישאר. הזוג הזה יכול להיות טוב. יכול לתת לי בית יפה, חיים יציבים. אבל הם לא מכירים אותי. הם לא יודעים שאני קוראת את העיתון מהסוף להתחלה כשאני לחוצה. הם לא יודעים שאני מפחדת מהחושך, אבל מעמידה פנים שלו. הם לא יודעים שאמא שלי שרה שיר ספציפי כשהיו לי סיוטים. היא הרימה את עיניה אליו. גם אתה לא יודע את הדברים האלה עדיין. אבל אתה מנסה לגלות. וזה עושה את כל ההבדל. איתן הרגיש משהו מתיישב בתוכו. ודאות שהלכה מעבר ללוגיקה או לטיעונים רציונליים. אז נעשה את זה יחד. אני אלמד כל מה שתסכימי ללמד אותי. נועה הושיטה יד, קטנה וקרה, ואיתן אחז בה בזהירות, כאילו אחז במשהו יקר ורגיש לאין שיעור. ובאותו רגע, הוא ידע בדיוק מה הצעד הבא שלו. בוקר השימוע עלה אפור מעל תל אביב. איתן התעורר ב4 לפנות בוקר ולא הצליח לחזור לישון. הוא ישב בסלון הדירה, עובר בראשו על כל מה שיוני הכין, על כל הטיעונים שהצטרכו להציג, על כל השאלות שעלולות לעלות. התהליך התקדם מהר יותר ממה שציפו בזכות בדיקת האבהות, אך עדיין הייתה התנגדות. הזוג שרצה לאמץ את נועה, משפחת אלמגור, היה בעל היסטוריה ללא רבב. הם היו נשואים 15 שנים, היה להם בית מרווח בהרצליה, משאבים כלכליים יציבים וניסיון קודם עם ילדים בוגרים יותר, לאחר שכבר אימצו בהצלחה ילדה לפני כמה שנים. איתן, לעומת זאת, היה גבר רווק בן 53, ללא ניסיון עם ילדים, שעבד שעות רבות ביום ושרק לפני חודשים ספורים גילה את קיומה של ביתו. על הנייר, הבחירה נראתה ברורה. אבל לאיתן היה משהו שהמספרים לא הראו. היה לו את המכתב של איילה. היו לו את העדויות של העובדים הסוציאליים שצפו בביקוריו אצל נועה. והייתה לו את נועה עצמה, שהייתה אמורה להישמע על ידי השופט. ב8 בבוקר, יוני הגיע לדירה כדי לאסוף אותו. הם נסעו יחד לבית המשפט בשתיקה כבדה. עורך הדין נשא תיקייה מלאה במסמכים, הצהרות, חוות דעת פסיכולוגיות וסוציאליות. נועה תהיה שם, שאל איתן כשנכנסו לחניון. כן. היא תשמה בנפרד, יחד עם פסיכולוגית. זה הליך סטנדרטי במקרים המערבים ילדים. איתן הנהן מרגיש את קיבתו מתהפכת. הוא שנא את המחשבה שנועה צריכה לעבור את זה, צריכה להגן על הבחירה שלה מול זרים, צריכה להוכיח שהיא יודעת מה היא רוצה. אולם הדיונים היה קטן ממה שציפה. קירות בווז'ה מוסדי, שולחן ארוך שבו השופט ישב, כמה כיסאות מסודרים ממול. איתן זיהה את גברת מרים יושבת בפינה, יחד עם אישה שהניח שהיא מהרווחה. בצד השני, זוג בגיל העמידה שוחח בלחש עם עורך הדין שלהם. משפחת אלמגור. איתן בחן אותם בדיסקרטיות. לאישה היה שיער מאפיר אסוף בקוקו ופנים עדינות. הגבר הרכיב משקפיים בעלי מסגרת דקה ואחז בידה של אשתו בחוזקה. הם נראו אנשים טובים. אנשים שכנראה ייתנו לנועה בית אוהב. אבל הם לא היו. ונועה לא בחרה בהם. השופט נכנס, גבר כבן 60 עם הבעה עייפה אך קשובה. כולם נעמדו. השימוע נפתח רשמית. יוני הציג ראשון, מסביר את הסיטואציה בצורה ברורה וישירה. הגילוי המאוחר של האבהות. המכתב של איילה. הקשר שנוצר בשבועות האחרונים. הרצון המפורש של נועה להישאר עם אביה הביולוגי. עורך הדין של משפחת אלמגור טען נגד ביעילות. הוא הדגיש את היציבות של הזוג, את ניסיונם המוכח, את הסביבה המשפחתית המובנית שיכלו להציע. הוא תהה אם גבר רווק, ללא הכנה מוקדמת, באמת יוכל לענות על הצרכים הרגשיים של ילדה שכבר חוותה אובדנים משמעותיים. אלו היו טיעונים תקפים. איתן ידע זאת. בישיבה שם, כשחייו מנותחים, מגבלותיו נחשפות, הוא עצמו התחיל להטיל ספק. מי הוא שיחשוב שהוא יכול לעשות את זה? אדם שבילה את כל חייו בהימנעות בדיוק מסוג כזה של קשר? ואז הביאו את נועה. היא נכנסה מהדלת הצדדית, מלווה בפסיכולוגית.
היא לבשה סמלה בצבע כחול כשאיתן לא הכיר, כנראה הוא שלה על ידי המוסד לרגל האירוע. שערה היה אסוף בקוקו פשוט. היא נראתה קטנה מדי עבור הסביבה הרשמית הזו, עבור משקל ההחלטה הזה. אבל כשעיניה פגשו את אלו של איתן, היא לא נראתה מבוהלת. היא רק הנהנה קלות, כאילו אמרה שהכל בסדר, שהיא יכולה. השופט פנה אליה בכל הדין. נועה, את מבינה למה את כאן היום? כן, אדוני. את יכולה להסביר לי במילים שלך? נועה נשמה עמוק. יש שתי משפחות שרוצות לאמץ אותי. אתה צריך להחליט איזו מהן טובה יותר עבורי. ויש לך העדפה כלשהי? יש לי, ענתה ללא היסוס. אני רוצה להישאר עם אבא שלי. השופט רשם כמה הערות. כמה זמן את מכירה את מר איתן? כמה חודשים. אבל הוא אבא שלי מאז ומתמיד. הוא פשוט לא ידע. עורך הדין של משפחת אלמגור ביקש רשות להתערב. נועה, את מכירה את משפחת אלמגור? לא באופן אישי. אבל אני יודעת שהם טובים. אני יודעת שהם כבר טיפלו היטב בילדה אחרת. אז למה את לא רוצה ללכת איתם? נועה חשבה בזהירות לפני שענתה, בוחרת כל מילה. כי משפחה זה לא רק מי שיכול לטפל היטב. זה מי שאתה בוחר, ומי שבוחר בך בחזרה. אמא שלי בחרה באבא שלי לפני הרבה זמן, אפילו שידעה שהוא מפחד. היא השאירה את הדרך הזו פתוחה עבורי. וכשהייתי צריכה, הוא ענה. הוא היה יכול להעמיד פנים שזה לא קשור אליו, הוא היה יכול להמשיך בחייו בלי סיבוכים. אבל הוא לא עשה את זה. הוא בא לחפש אותי. והוא ממשיך לבוא, כל שבוע, מנסה להבין מי אני. המילים יצאו בבהירות שהשתיקה את החדר. השופט התבונן בה בתשומת לב מחודשת. ואם אגיד שאני חושב שעדיף שתלכי עם משפחת אלמגור? שהם יכולים לתת לך דברים שאבא שלך אולי לא יוכל? נועה הישירה אליו מבט. אז אני אציית, כי אתה זה שמחליט. אבל אני אעביר את שארית חיי בידיעה שהייתה לי משפחה ולקחו אותי ממנה. השופט נשען לאחור בכיסאו, מאבד את הדברים. הוא הביט באיתן, אחר כך באלמגורים, אחר כך שוב בנועה. את מבינה שאבא שלך עובד הרבה? שאולי לא יהיה לו זמן פנוי כמו לאבות אחרים? אני מבינה. אבל זמן איכות שונה מכמות של זמן. אמא שלי עבדה הרבה גם. לפעמים ראינו אחת את השנייה רק בלילה. אבל כשהיינו יחד, היא באמת הייתה נוכחת. ואם הדברים יהיו קשים? אם יהיו רגעים שבהם תרגישי שזה לא עובד? נועה הביטה באיתן לפני שענתה. אז אנחנו מדברים ומגלים איך לתקן. זה מה שמשפחות עושות, לא? לא מבטרות בכושר ראשון. השופט שאל עוד כמה שאלות, עדינות יותר עכשיו, על מה נועה אוהבת לעשות, איך היא מדמיינת שיהיה לגור עם איתן, איזה סוג של בית ספר הייתה רוצה ללמוד בו. היא ענתה על הכל באותה בגרות מדהימה, באותה יכולת לבטא רגשות שרבים מהמבוגרים לא הצליחו. כשסוף סוף שחררו אותה, נועה עברה ליד איתן ונגעה קלות בזרועו. מחווה קטנה, אך טעונה במשמעות. השימוע נמשך עם עדויות העובדות הסוציאליות. אחת מהן, טלי, שליוותה את הביקורים, דיברה על התפתחות הקשר בין איתן לנועה. בהתחלה הייתה נוקשות. מר בן ארי בבירור לא ידע איך להתנהג. אבל הוא למד. חשוב מכך, הוא הרשה לעצמו להיות פגיע מולה. ונועה הגיבה לכך. ראיתי קשר אמיתי נוצר. ראיתי שני אנשים שמזהים זה את זה. גברת מרים העידה גם היא, ביסוס רב יותר. מר בן ארי תמיד היה אדיב והראה משאבים כלכליים עולמים. אך הדאגה שלי היא לגבי הזמינות הרגשית. לגדל ילדה בת 10 שכבר עברה ודנים דורש יותר מכוונות טובות. זה דורש נוכחות מתמדת. יוני הגן בטענה שאיתן כבר ארגן מחדש את כל השגרה שלו. שכר אשת מקצוע שתעזור בחודשים הראשונים, רשם את נועה לבית ספר מצוין ליד הדירה.
הוא הציג מכתבי המלצה מהמיתים שהעידו על אופיו. הראה את החדר שהכין, שהוצב בקפידה לאחר ששאל את נועה על הצבעים האהובים עליה. כשהגיע תורו של איתן לדבר, הוא נעמד מרגיש את משקל כל המבטים. אני יודע שעל הנייר אני לא נראה הבחירה הברורה, התחיל, קולו יציב יותר משציפה. אני גבר שבילה את חייו בהימנעות בדיוק מסוג כזה של מחויבות. שבנה קיום המבוסס על שליטה וצפיות. ואז קיבלתי שיחה מילדה בת 10 שהפכה הכל מהקצה אל הקצה. הוא נשם עמוק. אני לא אשקר ואגיד שאני יודע בדיוק מה אני עושה. אני לא יודע. אני לומד תוך כדי תנועה. אבל אני יודע שנועה היא הבת שלי. ביולוגית, כן. אבל זה יותר מזה. היא נושאת את הילדה בתוכה בדרכים ששוברות אותי ומרפאות אותי בו זמנית. היא גורמת לי לרצות להיות מישהו טוב יותר ממה שתמיד הייתי. איתן הביט ישירות בשופט. משפחת אלמגור הם אנשים נפלאים. הם יכולים להציע דברים שאני אולי לא אוכל. אבל הם לא יכולים להציע את מה שאני מציע. הם לא יכולים להציע את ההיסטוריה שנועה נושאת, את הקשר עם אמא שלה, את ההמשכיות של קשר שהתחיל הרבה לפני שמישהו מאיתנו הבין זאת לחלוטין. הוא עצר לרגע. נועה אמרה שמשפחה זה מי שאתה בוחר. היא בחרה בי הרבה לפני שהייתה לי הזדמנות לבחור בה בחזרה. ועכשיו שיש לי את ההזדמנות הזו, אני לא אבזבז אותה. אני אולי לא מושלם. אני עלול לטעות. אבל אני אהיה שם. כל יום. בלי להיעלם. הוא התיישב, מרגיש את ידיו רועדות קלות. יוני הניח יד קצרה על כתפו, מחווה של תמיכה שקטה. השופט ביקש הפסקה כדי לנתח את כל מה שהוצג. חצי שעה שנראתה כמו ימים. איתן יצא למסדרון, שמצא את נועה יושבת על ספסל, מנדנדת את רגליה. היית טובה שם בפנים, אמר, מתיישב לידה. גם אתה. הם ישבו שם בשתיקה במשך כמה דקות, זה לצד זו. ואם הוא יחליט אחרת, שאלה נועה בשקט. ואם הוא יחשוב שמשפחת אלמגור טובה יותר? איתן פנה אליה. אז אני אערער. אני אמשיך להילחם. אני לא אוותר, נועה. לעולם לא. היא שעינה את ראשה על זרועו, מחווה כל כך טבעית שאיתן הרגיש את חזהו מתהדק. אני יודעת. כשנקראו בחזרה, איתן הרגיש את ליבו הולם. לשופט הייתה הבעה ניטרלית, בלתי אפשרית לקריאה. זהו מקרה מורכב, התחיל. יש לפניי שתי אופציות תקפות. שתי משפחות שקל אחת בדרכה יכלה להציע בית לנועה. הוא עשה הפסקה שנראתה נצחית. אבל אני לא יכול להתעלם מהעובדה שיש קשר ביולוגי מוכח. אני לא יכול להתעלם מכך שאימא של נועה, ברגעי האחרונים, קיבלה את ההחלטה להשאיר דרך פתוחה למפגש המחודש הזה. ובעיקר, אני לא יכול להתעלם מהרצון המפורש שנאמר בצורה כל כך ברורה על ידי הילדה עצמה. איתן עצר את נשימתו. נועה הראתה בגרות יוצאת דופן לגילה. היא מבינה את ההשלכות של הבחירה שלה. ולמרות שרצונה אינו הגורם המכריע היחיד, יש לו משקל משמעותי. השופט הביט ישירות באיתן. מר בן-ארי, אני מעניק לך אפוטרופסות זמנית על נועה. זה אומר שתהיה לך תקופה של 6 חודשים תחת פיקוח של הרווחה. יהיו ביקורים תקופתיים, הערכות, ליווי. אם הכל ילך כשורה, האפוטרופסות תהפוך לקבועה. אם יהיו בעיות, המקרה ייבחן מחדש. איתן בקושי הצליח לאבד את המילים. הוא הרגיש את יוני לוחץ את כתפו בחובזקה. הבנת את התנאים? שאל השופט. כן, אדוני. לחלוטין. השופט פנה לנועה. ואת, נועה? את מרוצה מההחלטה הזו? מאוד, ענתה בחיוך קטן אך אמיתי. אז זה הוחלט. המסמכים יוכנו. המעבר יכול לקרות ברגע שהמוסד יאבד את הניירת. כשיצאו מבית המשפט, היום התבהר. השמש פרצה מבין העננים,
מאירה את העיר באותו אור זהוב המאפיין את סוף אחר הצהריים. איתן עצר על המדרכה, מרגיש את משקל כל מה שקרה זה עתה. נועה הייתה לצידו, מביטה בו באותן עיניים שהיו כל כך דומות לאלו של איילה. הולכים הביתה? שאלה. ולראשונה, איתן הבין לחלוטין את המשמעות של המילה הזו. בית לא היה רק מקום. זה היה המקום שבו אתה שייך. זה היה המקום שבו מישהו חיכה לך. זה היה המקום שבו יכולת להיות בדיוק מי שאתה, עם כל הפגמים והפחדים, ועדיין להתקבל באהבה. הולכים, ענה, מושיט יד. נועה תפסה אותה ללא היסוס, ויחד הם צעדו לעבר העתיד שאף אחד מהם לא תכנן, אך שניהם בחרו. הלילה הראשון של נועה בדירתו של איתן היה שקט באופן מוזר. היא הגיעה עם תיק גב קטן בלבד שהכיל את מעט חפציה. בגדים שנתרמו, כמה ספרים, מחברת הציורים וקופסת הנעליים שאיתן שחזר עם זיכרונותיה של איילה. איתן הוביל אותה לחדר שהכין. הקירות צבועים בכחול רך שציינה שהיא אוהבת. מיטה חדשה עם מצעי כותנה. מדף ספרים שכבר הורכב ומחכה לספרים. שולחן כתיבה על יד החלון עם נוף לעיר. הכל נבחר בקפידה, הכל נחשב כדי שתרגיש רצויה. נועה נכנסה לאט, מביטה סביב באותה תשומת לב שקטה שאיפנה אותה. היא הניחה את התיק על המיטה וניגשה לחלון, צופה באורות תל אביב המתחילים להידלק בחשיכה הגוברת. אהבתה? שאל איתן, מנסה לו להישמע לחוץ מדי. זה מושלם, ענתה ברכות. זה יותר ממה שציפיתי. אם תרצי לשנות משהו, אנחנו יכולים. אנחנו יכולים ללכת לחנות, תבחרי מה שתרצי כדי להפוך את החדר ליותר שלך. נועה פנתה אליו בחיוך קטן. לא צריך. זה טוב ככה. אני רק צריכה זמן להאמין שזה אמיתי. איתן הבין את התחושה הזו. גם הוא ניסה להאמין. ניסה לאבד את זה שהילדה הזו היא כעת חלק מחייו באופן קבוע, שהשגרה המובנית שלו הוצבה מחדש לחלוטין, שהוא כבר לא לבד. הכנתי ארוחת ערב, אמר. שום דבר מורכב מדי. עוף בגריל עם ירקות. מקווה שתאהבי. במהלך ארוחת הערב הם דיברו מעט. נועה אכלה לאט, מתבוננת בכל מה שסביב. הדירה המינימליסטית של איתן כל כך שונה מהסביבה המשותפת של המעון. השקט שלא הופר על ידי קולות של ילדים אחרים, על ידי עובדים מסתובבים, על ידי שגרות מוסדיות. אחרי שאכלה, היא עזרה לשטוף כלים מבלי שביקש. הם עמדו זה לצד זו במטבח, היא מנגבת את הכלים שהוא שטף, בסינכרון מוזר ומנחם. את לא צריכה לעשות את זה, אמר איתן. את יכולה ללכת לנוח. אני יודעת. אבל אני רוצה לעזור. אני רוצה שתראה שלא יהיה קשה שיהיה כאן. המשפט שבר את ליבו. נועה, תסתכלי עליי. היא פנתה, עיני החומות נעוצות בו. את לא צריכה להוכיח כלום. זה לא צריך להיות קל או נוח. את יכולה להיות בדיוק מי שאת, עם כל הקשיים שיבואו יחד. בסדר. נועה נהנה לאט, ואיתן ראה את עיניה מתמלאות דמעות לראשונה מאז שהכירו. בשבוע הראשון הם קבעו שגרה. איתן התעורר מוקדם, הכין ארוחת בוקר, חיכה שנועה תהיה מוכנה ולקח אותה לבית הספר החדש לפני שהלך למשרד. הוא צמצם את יום העבודה שלו, יצא תמיד ב5 אחר הצהריים כדי להיות בבית כשהיא תחזור. בהתחלה נועה הייתה מאופקת. היא הודתה על כל דבר, שמרה על החדר מסודר ללא רבב, לא ביקשה דבר מעבר לנחוץ. איתן הבין שהיא עדיין בוחנת את הגבולות, עדיין פוחדת שזה עלול להיגמר אם היא תהיה מטרידה מדי. רק בשבוע השני הסדקים הראשונים החלו להופיע. לנועה היה סיוט. איתן התעורר באמצע הלילה מכל המום שבקע מהחדר שלה. כשנכנס, מצא אותה יושבת על המיטה, מחבקת את ברכיה, רועדת קלות. זה היה רק חלום רע, אמרה במהירות, מנגבת את עיניה. סליחה שהערתי אותך. איתן התיישב על קצה המיטה, לא ממש יודע מה לעשות. על מה זה היה?
על אמא שלי. על הסוף. חלמתי שאני מנסה להגיע אליה, אבל היא מתרחקת יותר ויותר. הוא נשאר בשתיקה לרגע, ואז שאל, אמא שלך נהגה לעשות משהו כשהיו לך סיוטים? נועה הנהנה. היא שרה. שיר ישן, מהתקופה שהיא הייתה ילדה. זה תמיד הרגיע אותי. את זוכרת איך זה היה? נועה התחילה לזמזם בשקט, מנגינה פשוטה וחזרתית. איתן לא הכיר את השיר, אך היה משהו מרגיע באופן אוניברסלי בקצב הרך ההוא. אני לא יודע לשיר, הודה. אבל אני יכול להישאר כאן עד שתרדמי שוב, אם תרצי. נועה היסה, ואז הנהנה. איתן נשאר לשבת שם, גבו נשען על הקיר, בזמן שהיא נשכבה שוב. הם לא דיברו יותר. הוא פשוט היה שם, נוכח ועקבי, עד שנשימתה נרגעה והיא נרדמה. זו הייתה הראשונה מבין לילות רבים כאלו. לאט לאט, איתן למד את הסימנים. הוא למד שנועה שקטה יותר כשהיא עצובה. שהיא נושכת את שפתה התחתונה כשהיא לחוצה. שהיא מציירת באובססיביות כשמשהו מטריד אותה. ונועה, מצידה, החלה להכיר את איתן מעבר למעטפת הזהירה שהראה לעולם. היא גילתה שהוא מתעצבן כשיש לו יותר מדי פגישות ברצף. שהוא מדבר לעצמו כשהוא פותר בעיות מורכבות. שיש לו צלקת בברך מהזמן שנפל מהאופניים בגיל 12 ומעולם לא רצה לרכוב שוב. חודש לאחר המעבר, העובדת הסוציאלית ביצעה את ביקור המעקב הראשון. היא שוחחה עם נועה ביחידות, שאלה איך היא מסתגלת, אם יש לה תלונות, אם היא מרגישה בטוחה. זה שונה, הודתה נועה. אני עדיין מתרגלת לשקט, לזה שיש לי מרחב משלי. לפעמים זה מוזר להתעורר ולא לשמוע ילדים אחרים. אבל זה טוב. הוא טוב אליי. ואבא שלך? איך היית מתארת אותו? נועה חשבה בזהירות. הוא מנסה מאוד. לפעמים מנסה אפילו יותר מדי, דואג אם הוא עושה הכל נכון. אבל הוא לומד. וגם אני. אני חושבת שאנחנו מגלים יחד איך להיות משפחה. העובדת הסוציאלית רשמה הכל, שוחחה אחר כך עם איתן, בדקה את החדר, את המקרר, את השגרה שנקבעה. בסוף, היא נראתה מרוצה. תמשיכו ככה. אחזור בעוד חודשיים. רק אחרי שיצאה איתן הבין שהוא עוצר את נשימתו. נועה ביטה בו באותו מבט יודע קל. היית לחוץ. הייתי. אני עדיין פוחד שיחליטו שאני לא מספיק טוב. נועה שילבה את זרועותיה, מאמצת תנוחה בוגרת באופן מפתיע. אתה יודע מה ההבדל בינך לבין המבוגרים האחרים שהכרתי? אתה מודה כשאתה לא יודע. אתה לא מעמיד פנים שיש לך את כל התשובות. וזה גורם לי לסמוך עלייך יותר, לא פחות. החודשים עברו. נועה החלה לפרוח בדרכים שאיתן לא ציפה להן. בבית הספר היא הצטיינה בספרות ומתמטיקה. היא יצרה כמה חברויות, עדיין מעטות וברניות, אך אמיתיות. היא התחילה להביא ספרים הביתה ולדון בסיפורים איתו במהלך ארוחת הערב. איתן, מצידו, גילה שהאבהות הייתה בו זמנית קשה יותר ומתגמלת יותר ממה שדמיין. היו לילות שהגיע הביתה מותש ועדיין היה צריך לעזור בשיעורי בית. היו בקרים כאוטיים בניסיון לצאת בזמן. היו ויכוחים על חוקים, על גבולות, על אחריות. אך היו גם רגעים של חסד בלתי צפוי. נועה צוחקת מבדיחה מטופשת. נועה מראה ציור חדש. נועה אומרת לילה טוב בטבעיות גוברת. מחוות קטנות שעיצבו מחדש את משמעות הבית. 4 חודשים אחרי המעבר, באחר צהריים של יום שבת, איתן ונועה ביקרו בבית העלמין שבו נקברה איילה. זו הייתה הפעם הראשונה שנועה חזרה מאז שעברה לגור איתו. הם הביאו פרחים פשוטים, מרגניות לבנות שאיילה אהבה. נועה עמדה מול המצבה, שקטה, ידיה משולבות לפניה. היי, אמא, אמרה בשקט. הבאתי מישהו לראות אותך. איתן עמד לצידה, לא יודע מה לומר.
הכל בסדר עכשיו, המשיכה נועה. צדקת לגביו. לקח לו זמן, אבל הוא בא. והוא מנסה. הוא מנסה מאוד. נועה פנתה לאיתן. רוצה להגיד משהו? איתן הביט בשם החקוק על האבן. איילה פונסקה. התאריכים שסימנו חיים שנגדעו מוקדם מדי. תודה, אמר פשוט. על זה ששמחת עליי גם כשאני לא שמחתי על עצמי. על שהשארת לנוע מפה חזרה אליי. על שגידלת אדם כל כך מדהים שאילץ אותי להיות טוב יותר ממה שהייתי. הם נשארו שם עוד כמה דקות בשתיקה מכבדת. אחר כך צעדו חזרה למכונית יד ביד. בדרך חזרה, נועה שאלה. אתה עדיין מתגעגע לחיים שהיו לך קודם? איתן חשב בכנות לפני שענה. לפעמים אני מתגעגע לפשטות. לזה שלא הייתי צריך לדאוג לאף אחד חוץ מעצמי. אבל אז אני נזכר שהפשטות ההיא הייתה רק מילה אחרת לריקנות. אז לא, אני לא מתגעגע. לא הייתי מחליף את זה בשום דבר. גם כשאני קשה, במיוחד כשאת קשה. כי זה אומר שצומחת עליי מספיק כדי לא להעמיד פנים שהכל בסדר כשזה לא. נועה חייכה, לוחצת את ידו. כשסוף סוף הגיע השימוע לאפוטרופסות קבועה, 6 חודשים אחרי ההחלטה הראשונה, זה היה כמעט עניין פורמלי. העובדת הסוציאלית הגישה דוח חיובי ביותר. נועה הסתגלה היטב, עם הישגים לימודיים טובים וסימנים ברורים לקשר בריא עם אביה. השופט, אותו אחד מהשימוע הראשון, עבר על המסמכים והביט באיתן ובנועה יושבים זה לצד זו. מר בן ארי, איך היו 6 החודשים האלו? משנים חיים, ענה איתן. גיליתי שלא ידעתי על עצמי כל כך הרבה כפי שחשבתי. גיליתי שאני מסוגל לדברים שמעולם לא דמיינתי. גיליתי שמשפחה זה לא משהו שאתה מבין אינטלקטואלית, זה משהו שאתה בונה יום אחרי יום. ונועה? איך את? מאושרת, אמרה פשוט. לראשונה מזה הרבה זמן, אני מאושרת באמת. השופט חתם על המסמכים שהפכו את האפוטרופסות לקבועה. רשמית, חוקית, באופן בלתי הפיך, נועה הייתה ביתו של איתן בן ארי. כשיצאו מבית המשפט, השמש זרחה בעוצמה מעל תל אביב. איתן הביט בנועה, שהיא ביטה בעיר באותו מבט מאורהר שכבר הכיר כל כך טוב. על מה את חושבת? חשבתי על איך זה היה אם אמא שלי יכלה לראות את זה. אם היא יכלה לדעת שזה הצליח. איתן הניח יד על כתפה. אני חושב שהיא ידעה שזה יצליח. בגלל זה היא השאירה את הדרך פתוחה. הייתה לה אמונה בנו עוד לפני שבאמת הכרנו. נועה השעינה את ראשה עליו לרגע. הולכים הביתה? הולכים. ובזמן שצעדו על המדרכה העמוסה, אב ובת שהתאחדו בזכות שיחת טלפון בלתי סבירה והתחברו בזכות בחירה מודעת להישאר, איתן הבין סוף סוף את השיעור שלקח לו 53 שנים ללמוד. החיים לא הסתכמו בשליטה ובצפיות. הערך האמיתי היה באומץ להיפתח לבלתי צפוי, לאפשר לאנשים אחרים להיכנס ולשנות הכל. זה היה לבחור להישאר כשיהיה קל יותר ללכת. זה היה לבנות קשרים שלא הגיעו עם ערבויות, אלא רק עם מחויבות. נועה התקשרה באותו לילה מתוך אמונה במשהו שאפילו היא לא ידעה להסביר. ואיתן ענה, בתחילה מתוך סקרנות, אחר כך מתוך חובה, ולבסוף מתוך אהבה. 2 זרים המחוברים על ידי איילה, על ידי זיכרונות משותפים של אישה שהבינה את שניהם טוב יותר משהבינו את עצמם. 2 לבבות זהירים הלומדים לסמוך, להישען, להשתייך. ועכשיו, בצידה משותפת ברחובותיה של עיר שהייתה עדה לכל כך הרבה בדידות, הם מצאו סוף סוף את מה שתמיד היה חסר. לא שלמות. לא היעדר קשיים. אלא נוכחות. עקביות. בחירה יומיומית להישאר. באותו לילה, אחרי ארוחת הערב שהכינו יחד, נועה הלכה לחדר וחזרה נושאת את קופסת הנעליים. היא התיישבה לצד איתן על הספה ופתחה אותה בזהירות. אני רוצה להראות לך משהו שעדיין לא הראיתי. היא הוציאה מעטפה מתחתית הקופסה.
בפנים הייתה תמונה שונה מהאחרות. איילה בבית החולים, חיוורת אך מחייכת, מחזיקה את נועה התינוקת. מאחור, באותו כתב יד מוכר, היה כתוב: לנועה ולאיתן, כשתמצאו סוף סוף אחד את השני. שניכם הייתם האהבות הגדולות שלי. תשמרו אחד על השנייה. איתן קרא את המילים והרגיש את עיניו צורבות. נועה נשענה עליו, והוא קרח את זרועו סביבה, אוחז בה בביטחון של מי שהבין סוף סוף מה זה אומר להיות אבא. זה לא היה להיות תמיד צודק. זה היה להיות נוכחה. זה היה להפוך טעויות ללמידה. זה היה לאהוב מישהו מספיק כדי להתמודד עם הפחדים של עצמך. בחוץ, העיר המשיכה בקצבת זזיתי. אך בתוך הדירה הזו, שכבר לא הייתה רק של איתן, אלא של שניהם, שרר שלום. שרה שייכות. שרה משפחה. ובזמן שנועה נרדמה באותו לילה בחדרה שסוף סוף הרגיש שלה, איתן נשאר לשבת בסלון, מביט בתמונה של איילה ולוחש תודה שקטה לאישה שנתנה לו את המתנה הגדולה ביותר שקיבל אי פעם. ההזדמנות להיות יותר ממה שתמיד היה. ההזדמנות לאהוב ללא סייגים. ההזדמנות לקבל בת שבחרה בו גם כשהוא לא ידע שהוא צריך להיבחר. וכך, בעיר של מיליונים, שתי נשמות שיכלו בקלות ללכת לאיבוד לנצח מצאו זו את זו, ובנו משהו שאף תכנון לא יכול היה לחזות, אך שתמיד נועד לקרות. משפחה שנולדה לא רק מאדם, אלא מהבחירה. מההתמדה. מהאהבה שצומחת לאט, אך מכה שרשים עמוקים מדי מכדי שיקרו. מאזינים יקרים,